בא אליי יהודי אתמול, אומר לי, כבוד הרב, תקשיב, אני החלטתי, זהו, אני נותן עכשיו חומש. קיבל ככה איזה תעוזה, אמר, אני עכשיו נותן חומש, לא מעניין, כך עכשיו חומש מהמשכור. אמרתי, תשמע, בן אדם רציני, אתה בטוח בעצמך? אומר, כן, אני בטוח, אני רוצה עכשיו לתת חומש. נותן חומש, אין בעיה, אני עשיתי דיל עם בורא עולם, אני נותן חומש. תקשיבו, מעשה שהיה אמיתי. יום למחרת, הוא מתקשר אליי, אומר לי, פיתרו אותי מהעבודה. יום למחרת, פיתרו אותו מהעבודה. אתה מבין את זה? איפה הוא נתן חומש, קיבל טרח, סתירת לחי כזאת. יום למחרת, חומש אצלו זה חומש רציני, תאמין לי. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו? יום למחרת קיבל סתירת לחי כזאת. או יש אחד גם, היה בחור אחר, בא אליי, אמר, תשמע, אני צריך עבודה רצינית. כל היום אני משקיע בתפילות, תפילות, אני צריך עבודה ממשלתית, משהו משרד הבריאות, תן לי איזה נמל תעופה ככה, תן לי מחבש, שם יש קרן השתלמות, פנסיה, הבטחות, כל הזה, הכל מסודר, מה אני צריך עבודה? עבודה שאחרי זה יהיה פנסיה רצינית, הכל מסודר. תן לי סדר, תן לי משהו שאני בטוח, אני צריך ביטחון כלכלי. איפה עשית הביטחון הכלכלי באמת? כן, הוא הולך לרעיונות עבודה, ולא רק לרעיונות עבודה, באותו רעיון, יש כאלה שלפני הרעיון עבודה, מלמדים אותך איך להגיע לרעיון. תסר לשים חולצת חלט, משהו כזה מקרין, לעשות חיוך, להיות שמח, לבוא נראה טוב, אחרי תספורת. יש כאלה שגם מכינים אותך למקצוע. איזה מקצוע, מה מתאים לך, לאיזה... היום אנשים עושים כסף, כן, על חינם. אומרים לך בכלל למה אתה צריך ללכת ואיך תגיע לרעיון. אבל אני צריך ביטחון כלכלי, הוא אומר לי. אני צריך משהו מסודר. מי עם הסדר העולמי? תחשוב. מי האחראי לכל? מי הבוס הגדול? מי דואג לכנף באפריקה? מי דואג לסנאי שיהיה לו איזה אגוז קטן? ראית איזה אמא מסובבת עם עגלה, נפלו כמה במבה אדומה, ועכשיו צי של נמלים רוכה ורוכן על זה. אם זה בשבת, בכלל, בשבת יש פיצוחים, אנשים פצחים פיצוחים, כן, אלה ששמים על הרצפה. שבת הם מקבלים מאמן, כפול, כפול ומחופר. אז מי האחראי לכל? אז הוא שואל אותי, אותו יהודי, אומר לי, תשמע, מה זה הסתירת לחי הזו? אני אתמול באתי לתת חומש, עכשיו מפטרים אותי מהעבודה. אומר משה רבנו לעם ישראל, הם באים ושואלים, טוענים טענות, מה לקחת אותנו למדבר עכשיו? המבלי אין קברים במצרים, לקחתנו למות במדבר? אומר להם משה רבנו, ואתה, אל תיראו, אל תפחדו משום דבר, התייצבו וראו בישועת אדוני. אומר לך משה רבנו, תדע לך, לפעמים בן אדם מתקרב לקדוש ברוך הוא, רוצה לצאת כבר, לצאת מהמיצר, לצאת מהבעיות, לצאת מהצרות. ואתה אל תיראו, אל תפחד, התייצבו. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות את היציבות שלך באמונה שלו. אתה לא יכול להיות היום אני מאמין, מחר אני לא מאמין. היום כן, פעם לא. אתה רוצה את ההבטחות שהקדוש ברוך הוא מבטיח? את כל הישועות שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת? צריך יציבות. התייצבו, אחרי שיש לך יציבות באמונה, אתה לא נופל מכל סתירת לחי, הקדוש ברוך הוא מנסה אותך. אז עכשיו אתה רצית לתת חומש, טרח, קיבלת סתירה, פיתרו אותך למחרת. בוא נראה אם אתה יציב. בוא נראה אם אתה באמת מאמין בי. התייצבו, ואז יראו בישועת אדוני. אחרי שאתה יציב, הקדוש ברוך הוא ישלח לך את כל הישועות. אין שום בעיה לקדוש ברוך הוא לפרנס אותך, מקטן ועד גדול.